כן, הצלחתי. אתה אחרי ימין? כן. יאללה. עכשיו יורדים נמוך. במינוס 25. פתח עיניים, על הרים. צריכים להיכנס לתוך ואדי עכשיו. המטרה בהמשך הוואדי על האף. והמטרה היא בשעה אחת, אתה תראה משהו הרוס, אנחנו עולים לפופ-אפ, עד גובה 8 והופכים. הנה המטרה, על האף. זה אותה? יאללה, תשמיד את הזה מאחורי המדורה שלי. מאחורי מה שאני עשיתי מדורה. וואי, כמה נולמם יש פה. כן. יצאתי דרומה. אתה היה פצצות נפלו? דורון, יש BDA, משהו? לא הצלחתי לראות כי הייתי עליך ולא עליו. טוב, בוא תחבור אליי, אנחנו הולכים להפיל פה איזה מטוס ולנחות.